טוב, אנחנו עכשיו נמצאים בציון של יונתן בן עוזיאל, שכידוע היה גדול תלמידיו של הלל הזקן, שהלל הזקן היה 100 שנה לפני חורבן בית שני. וידוע שכשהוא היה לומד תורה, כל עוף שמעליו היה נשרף. ויונתן בן עוזיאל בעצם כולנו התלמידים שלו. כי התרגום על הנביא זה של יונתן בן עוזיאל. על הכתובים זה לא, יש תוספות שדן בגדול על הנביא, כן. התרגום של יונתן בן עוזיאל על התורה זה מוסכם לכול עלמא שזה לא מיונתן בן עוזיאל, ככה כותב רבנו אחידה וכולי, עוד גדולים שזה לא מיונתן בן עוזיאל, התנא, אולי זה אחד מהגאונים. אבל התרגום שלו על הכתובים זה יונתן בן עוזיאל, זה לא תרגום מילולי, ועל פי רוב זה תרגום מילולי, אבל הרבה פעמים כשאין הבנה זה לא תרגום מילולי, זה תרגום שבעצם מפרש לנו את הנביא בצורה אחרת, בצורה מובנת ובצורה ברורה יותר מהדברים שכתובים. הסגולה פה ידועה שסגולה לזיווגים, ושמעו כבר הרבה הרבה ניסים, אבל כנראה שגם יש סגולה לפתיחת הלב של התורה, ולהיות פה ולהתפלל לפתיחת הלב של התורה, מכיוון שהוא היה ליבו פתוח כעולם, שאנחנו נבין מי היה קטן התלמידים, היה רבן יוחנן בן זכאי, והגדלות שלו היה, כפי שהגמרא אומרת, היה יודע שיחת קלים אפילו, כן, היה יודע, לא הניח דבר מהתורה שלו למד, עד שהתלמידים שלו לא היו יכולים להשיג אותו. היה את אחד התלמידים הגדולים שלו, רבי אליעזר בן הורקנוס, אמר שאני למדתי הרבה מרבן יוחנן בן זכאי, ולא חיסרתי ממנו אלא ככלב השוטה מן הים. זאת אומרת, כלב המלקק בים, זאת אומרת, משהו קטן, מה שלמדתי ממנו. התורה, החוכמה שלו הגדולה, אני לא זכיתי בכלל ללמוד. היה פער גדול בין רבן יוחנן בן זכאי לבין התלמידים שלו. ורבי אליעזר בן הורקנוס, התלמיד שלו זה רבי עקיבא, הוא אמר עליו שמה שהוא יודע, כמעט והוא, התלמידים שלו לא למדו הרבה. להבין את המעלות ואת הדרגות, כן, זה היה אחרי החורבן. אז רבן יוחנן בן זכאי זה הצעיר של התלמידים של הלל הזקן. אז מה אנחנו מדברים על יונתן בן עוזיאל, שזה היה גדול התלמידים שלו, שזה על אחת כמה וכמה שאי אפשר להשיג. שהשם יתברך יזכנו בזכות יונתן בן עוזיאל לפתיחת הלב בתורה הקדושה ולהבנה בפרדס התורה ולגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.